ב-16 בספטמבר יצא יואב אסא, בוגר יחידת 669 ומאמן כושר קרבי, עם חניכיו לאימון ליד גדרה. בירידה מהגבעה הרים יואב את ידו. השראה של מתח גבוה פגעה בו, וזרם של עשרות אלפי וטים עבר בגופו. יואב היה זקוק לנס. רצתי שם, ראיתי תמונה לא פשוטה בכלל. הוא היה ערום מבגדים וערום מאור. צוותי צעקה כאילו חזקה, אמרתי לו, אסא שלא תעיז למות לי. פותח את הדלת של האמבולנס, רואה את יואב, הבחור כאילו הולך מאיתנו. באותו שב גם המסוק של 669 הגיע. נכנסתי לחדר הלם, והמראה היה קשה. בחור צעיר, מפוחם, מונשם, שהיה ברור שמצבו רע מאוד. הסברתי להם שכוויות היא מחלה רב-מערכתית שלא נכווה רק האור, שזה לא שיש לו כמה אזורים שרופים בגוף. כוויות היא מחלה שמתים ממנה. אמרנו לו שאנחנו אוהבים אותו, ואנחנו רוצים שיהיה איתנו, ושלא ייפרד מאיתנו. פעם הראשונה שיואב הגיב לי, זה היה כששרתי לו שיר ששנינו מאוד אוהבים. ואז הוא התחיל לפקוח את העיניים, ואני סימנתי לאחות, הוא פוקח עיניים, הוא... אז הבנתי שהוא שומע אותנו, שוטפים אותו בתוך המיטה. צריך לשים שכבה ראשונה של חומר מסוים, אחר כך עוד שכבה של תחבושת, ועוד שכבה, ואחר כך רשת שזה לא ייפול. זו עבודת נמלים מאוד קשה. זה כל הזמן כאבים. זה לא לישון כל הלילה, זה לקום ליום כל הזמן כאבים. בטיפול הקו של הכאב עולה, אבל אתה עדיין כל הזמן בכאב, כל הזמן בכאב. שתיים, שלוש, לעמוד, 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 להסתובב. עוד, עוד, כל הכבוד. עוד, עוד. שחרר את היד שלי, תחזיק בכיסא. לשבת. ואחרי רצף כזה, פשוט אמרתי, אני לא רוצה לחיות. I listen to the wind, to the wind of my soul. אם לא היה מורכך באהבה כל הטיפול הכואב הזה, אז לא הייתי חי. זה בית, זה לב. אם יש בעיניי, כשאני מדמיין את תל השומר מלמעלה, אני מסתכל על הנקודה הכי חמה, זה פה.